קוניצ'ווה! פתיחת קופסה של טוקיו טריט! אז, שוב הגיעה לקופסה הזאת, אחלה קופסה מלאה בדברים ממתקים, חטיפים וערכות ממתק יפנים, והקופסה הזאת באה ישר מטוקיו, כן, מטוקיו זה בא ישר אליכם, וזה נשלח לארץ, נשלח לכל העולם וגם לארץ. אז זה מה שחשוב לי, שישלחו דברים לארץ, וככה תוכלו גם להשיג את זה. אז בוא נפתח. אז נראה לי זה חודש אוגוסט. נפל. הנה מגזין ההסברה. חוברת הסברה על כל הדברים. שאני ממש ממליצה לכם לקרוא, כי יש שם המון מידע על החטיפים. וזה של אוגוסט. ייי! Tropical Fruits Box. הנושא הוא Tropical Fruits. פירות טרופים? בוא נראה, בוא נפתח קודם כל בעמוד של ההסברה, הנה זה העמוד של ההסברה על כל החטיפים ואפשר להשיג קופסה גדולה שזה כל זה קופסה קטנה בינונית שזה רק שני השורות האלה וזה הקופסה הקטנה אבל בקופסה הגדולה מגיעים עשיתי ספוילרס לעצמי, חכו קיבלתי כמובן ערכת ממתק הנה זה ככה אמור להיות את האמת אני קניתי בשבילכם את הערכה הזאת לפני כמה ימים וזה הגיע אליי שוב פעם אותו טעם אם זה היה בטעם שונה הייתי אומרת אוקיי אפשר לעשות סרטון של שני אבל קניתי כבר טוב אני אעשה ערכת ממתק על זה מתישהו בקרוב הגיע אליי זה! אז הדמות של יוקו וויצ'י זה ג'יבוניה, זה הדמות הראשית, שזה אמור להיות החתלתול רוח רפאים כזה. אז מי שלא יודע, יוקו וויצ'י זה סדרה חדשה, שנראה לי יצא ב-2013, אם אני לא טועה. וזה ממש חזק עכשיו ביפן. אין ילד שלא אוהב את זה פה. אין, זה הפוקימון החדש. זה כאילו לא מחליף את פוקימון. כמובן פוקימון עדיין חזק, אבל זה כאילו כל כך ממכר, הילדים כל כך מכורים על... על הסדרה הזאת שזה פשוט אין, זה משתלט להם על המוח פה אז בואו נראה מה כתוב פה ג'יבוניה צ'וקולט מונקה? ככה קוראים לזה? מונקה? כן אז זה שני ופלים ועם שוקולט אוורירי באמצע בואו נפתח השוקולט קצת נמס הוא ממש אוורירי, הוואפל ממש מזכיר וואפל של גלידה, בדיוק באותו דבר רק בפנים יש שוקולד חלב אוורירי כזה, ועדין נראה לי זה יהיה ממש טעים עם חלב שמתי מיקרופון, עכשיו אתם שומעים את ההבדל? יואו, שכחתי, אבל לא נורא, לא נורא, העיקר ששמתי בסופו של דבר זה הדבר הבא, מה כתוב לי על זה? איפה זה? נו, הנה Rice cracker with plum jam אוקיי? הם בטח מתכוונים לאומבושי, אז אומבושי זה פלאם ממשפחת שיזיפים, הפרסיקים קטן כזה והם עושים איזה חמוצים, נהפכים כאלה סגולים, אז כמעט בכל אנימה שתראו או כל דבר יפני תראו קערת אורז ויש בפנים מין משהו אדום כזה, אז זה האומבושי ויש לו טעם חמצמץ אני אישית ממש אוהבת את זה, במיוחד באוניגירי זה ממש טעים הנה הריבה יוצאת היא ורודה כזה, יש לזה צבע יפה אוקיי הייתי צריכה למרוח את זה בקצה לא באמצע אוקיי הסמבי הזה ציפיתי שהוא יבש במגיל אבל דווקא ממש טעים בוא נפתח את זה בדרך מסורתית, זה לא משקפיים, זה מספריים, זה חמוד, נראה לי אני אתחיל לאסוף מספריים חמודות כאלה כי אני פותחת תמיד עם מספריים מכוערות בוא נעשה את זה בדרך המסורתית, ככה, מספריים וכל זה, כי אירה שברה את הזיפר בוא נראה, כן, יש לזה ריח של דובדבני כזה, לא בדיוק פריחת דובדבן, אבל ריח הדין של דובדבני אז אני לא יכולה להראות לכם מקרוב, אבל זה קטן ובצורה כזאת, ממש כאילו בצורה מעוותת, לא ממש רואים ברור, אבל בוא ניתן. זה סוכרת גומי שהיא טיפ טיפה לי שם, אני לא יודעת אם בגלל הגודל,
היא כן טעימה, זה לא טעם מגעיל. יש לזה טעם כזה דובדבן יעדין, אין לזה טעם דובדבן מתוק חזק. אז כאילו זה לא יהיה באמת בטעם פרחים. אוקיי, ביי ביי. חטיף הבא. איפה החוברת שלי? פה. Rusk snacks. Enjoy traditional western snack in sugary and rich buttery flavor but in a cute Japanese package. ככה זה נראה. טעם של במבה יבשה מצופה בסוכר. בוא נטעם עוד אחד. לא יודעת אם התלהבתי עם זה. לא. אוקיי. הבא, משהו בטעם מנגו. דווקא אני רואה את זה הרבה בקומבינים. לא קניתי את זה, כי חיכיתי לקופסה, כי אני יודעת יבואו כל מיני דברים מעניינים בקופסה. בוא נפתח, בוא נפתח. פתחתי את האריזה. אז זה בא לי מין מגש קטן כזה. ו... כל קוביה בנתה. נפל עליי שוקולד. עם טעם של בראוני בחוץ. בפנים יש רוטב קרמי כזה. מנגו. דווקא טעים. הבא! ייי, סויקה! זה מה שכתוב פה, סוכרת גומי בצורת. אבטיח! כמה שאני אוהבת אבטיח. זה ריח חזק של ארטיק אבטיח. ממש, וואו. אז ככה זה נראה כזה אבטיח קטן וחמוד. מצופה בסוכר שאני בדרך כלל לא אוהב את המרמלדות האלה. טעם של ארטיק אבטיח. בצורת גומי. סוכרת גומי. קופלקס בטעם קפה. אתם רואים את האריזה? אז זה בתוך פחית כזאת. וביפן מוכרים בכל מכונות שתייה קפה בפחית, שזה נהדר לאלה שאוהבים קפה, רוצים להתערר ורוצים משהו זול, כי קפה בסטארבקס יכול לעלות כסף לעומת קפה בפחית. אז זה מין גרעינים כאלה, זרעים כאלה, אני לא בטוחה. קורנפלקס כזה, אני בטוחה שמוכרים משהו כזה בארץ. וזה די כאילו, אף פעם לא פיתה אותי. אין לזה ריח חזק של קפה, אז בוא נטעם אחד. זה בטח, לא יודעת, אני לא יודעת דברים בטעם קפה. בדרך כלל. טוב, אין לזה טעם חזק. אולי כשעם חלב זה מתרבב, זה נהפך להיות קפה. דווקא רעיון מגניב. קוראים לזה מוגי פון מילק קופי צ'וקולד פלייבר. זה גם שוקולדי. בגלל זה אין לזה טעם חזק. דווקא מאוד נחמד. נראה לי שאני אשים לעצמי עם חלב לארוחת בוקר. עוד משהו בטעם אבטיח, סוכריות, בוא נראה מה זה. Watermelon flavor chewing gum. זה מסטיק, לא בא לי מסטיק. אם אני עכשיו אוכל מסטיק, זה ייקח לי שנים לאכול. אז כנראה יש שם סוכריות מסטיק הזה, בוא נראה את הצורה לפחות, איך זה נראה. אז זה בא כזה בשני רצועות, בצבע ורוד. ושמה מין גרעינים שחורים, לא גרעינים, משהו שחור כזה שיראה כמו גרעינים של אבטיח. אין לזה ריח כל כך, או שזה טוב, שזה לא מלאכותי מדי. זה הבא, נראה לי כבר עשיתי את הטעימות של זה. זה ופל כזה ארוך עם מילוי קרם. אם מישהו ראה את הסרטון של חטיפי פרוזן, של שבור את הקרח, אז היה משהו כזה, שזה בא ופלים כאלה. בפנים יש קרם, או שוקולד או משהו, שאני לא מרגישה. אני אוהבת את הוואפלים האלה, הם כאילו, אני מצפה שיהיו יבשים וקשים, אבל לא, הם דווקא ממש נמסים בפה, וממש טעימים, וחבל שאין לי חלב איתי, בא לי חלב עם זה. הבא, שינצ'אן! צ'וקולד ווטרמלון פלייבר, וואו! אני מכירה את אלה, ממש טעימים, מזכירים במבה מתוקה. אז בוא נראה לכם את האריזה, האריזה בצורה כזאת, מה זה, משושה? כן, הנה שינצ'אן החמוד. ועשיתי סרטון על מסעדת שינצ'אן עם קאסי קאט. וממש נהננו שם, הקינוחים היו עזועים. אז המסעדה היא כאילו כל פעם משתנה הנושא. עכשיו זה דמות אחרת או אנימי אחר. אבל זה אחלה מסעדה שלטעום כל מיני מאכלים בצורת אנימי שאתם רואים. הוא מגיע לי מדבקה, בוא נראה מה מדבקה.
כתוב לי פה משהו מספר 30. אה, הם הולכים לעשות סקי בנפאל. אה, מגניב. סניף, סניף, סניף. סניף, סניף, סניף. ואיך הדין? יש לי כוכב חמוד, כזה. אז בואו אני טעמה. הטעם של במבה מתוקה בטעם אבטיח. אבל אבטיח הדין, אין לזה טעם, כאילו, טעם ארטיק כזה. טעים דווקא. הבא זה פרץ בטעם דבש, זה יהיה מעניין. בוא נפתח מפה. בא בקטן, אריזה קטנה, בדרך כלל זה קצת יותר גדול לפרץ. ובא בטעמים מלוכים, אבל פעם זה דבש, זה מעניין. לא יודעת כמה שזה שילוב נכון. מתאים. אני אישית אוהבת את הפרץ מלוכים, כי זה מזכיר לי את המקלות האיטלקיות האלה, הלחם המיובש כזה, לא מיובש, אפוי כזה דק, ששמים במסעדות איטלקיות, וזה ממש טעים, אבל זה לא מתאים לי עם דבש. עכשיו קיבלתי משהו של פוקימון, מה זה? נראה כמו פוגים. אני כזאת עם שנות ה-90 פוגים. זה משהו דומה לפוגים, בוא נראה מה זה. פוגים. פוקימון פלייד קי צ'יין. קיבלתי מחזיק מפתחות של פוקימון. נמצא פיקאצ'ו, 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 פיקאצ'ו. קיבלתי סוכריות וקיבלתי לא פיקאצ'ו. מה זה? קיבלתי שני מדבקות עם עיצובים מוזרים. אחד נראה כמו משחק ואחד נראה כמו איזה מישהי, אני לא מבינה מי זאת, מי שיודע שיגיד לי. ומחזיק מפתחות, לא של רוטוויל, אמרתי רוטוויל בהתחלה, נראה כמו דוברמן. כן, נראה כמו דוברמן ירוק ושחור. לקינוח, אחרי שאכלנו את כל החטיפים האלה, יפן שוב מתעללת בפנטה. הפעם פנטה אבטיח. אז הבנתי שכל הנושא פה בטעם פירות, וואסאבי לא בדיוק פרי, אבל עדיין, פנטה בטעם אבטיח. זה מעניין. ראיתי את זה בחנויות ולא קניתי. רציתי לאסוף קצת פנטות, כי אם אני אעשה אחד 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 אני חושבת שזה יהיה משעמם, ביותר כיף לעשות כמה טעמים בו זמנית. ואני שמחה שהגיע אליי בקופסה, ככה אני לא אצטרך לחכות לטעמים חדשים, כי לא יצא משהו חדש. זה כאילו הכי הזו שיצא. בואו נסניף את הפנטה הזה. אין ריח חזק, יש ריח של, אם אתם מריחים אבטיח, כאילו הריח של המים אבטיח, לזה יש, כזה ריח יש לזה. אז בואו ניתם. וואו. אוקיי, תדמיינו את זה. אתם אוכלים ארטיק אבטיח, כן, שוב ארטיק אבטיח. שמתם את הארטיק אבטיח הזה בקוס, דיללתם אותו קצת עם מים אחרי שזה נמס, שמתם קצת סודה, זה הטעם, בול, אבל זה טעם מתוק עדין, לא יותר מדי חזק אבטיח, שזה נהדר ומוגז. אני לא יודעת מה, מי יתחבר לזה, נראה לזה משהו חייב ישראלי למכור משקאות סודה בטעם אבטיח ולא תפוזים. כי אני חושבת אבטיח חזק בארץ, לא? זה הפרי הלאומי או שזה התפוז? אני אישית מאוד אוהבת אבטיח, זה אחד הפירות האהובים עליי. אני אוכלת אותם בקיץ, בחורף ובאביב ובסתיו. אין לי עונה מועדפת. אבל יש לזה דווקא צבע יפה ומגרה, כאילו, מין ורדרת אדמדם בהיר כזה. אני חושבת שצבע ממש יפה. בואו נרד לכם את המדבקה. עכשיו, זה לא פנטה, זה סתם בקבוק, תראו אותי. אז זה ורוד עדין כזה, יפה. ממש נחמד. אוקיי, חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. באמת תודה רבה שצפיתם. נגמרה הקופסה והיא ריקה. לא. לא נגמר. רגע. פספסתי את זה. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? לא טעמתי את הסוכריות הקטנות המגילות האלה. זה סוכריות סודה, רק שתדעו. בוא נטעם את זה, זה יותר מעניין. איפה זה? פאצ'י, פאצ'י, פאנקי. מה זה? פאצ'י, פאצ'י, פאניק. אוקיי, פאצ'י, פאצ'י, פאניק.
popping candy grape flavor. ענבים. סוכריות מתפוצצות בטעם ענבים. מחברת מייסון? בוא נפתח. בוא נסניף קודם את המוצר. אם יש לזה ריח מגרה. מכונים? סניף סניף. סניף סניף. אז זה לא רק סוכריות מתפוצצות, זה בא עם סוכריות סודה קטנות כאלה. וזה נראה מה זה יפה, נראה כמו מין אבני חן כאלה שכרגע חצבו אותם. בוא נטעם אחד כזה ואחד כזה. בוא נטעם את הכל ביחד. הסוכריות האלה חוגגות בפה שלי. וואו. אוקיי, חבר'ה, באמת עכשיו סוף הסרטון. הקופסה לגמרי ריקה. נשאר לי קצת שעריות של זבל כזה. תודה, תודה שצפיתם. מה הייתי מוסרת לכם? דש? היא בוכה פה. ואם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, יירשמו לערוץ. ואם אתם אהבתם ורוצים לפרגן, פשוט שתפו את זה ברשתות החברתיות שלכם. סנאפצ'אט, אינסטגרם, פייסבוק, או מה שיש לכם. וזהו. ג'ני! ספר. את הספרון למגזין הקטן הזה, על על איך להכין דברים, מסבירים על הממתקים, וגם מסבירים על החגים. זה החג הקיץ של תנבטה.